טוב, אז מה לך כולם, גם נתשאר את מחוץ ג'אנוס, ואנחנו בעוד, יוני גיים, סליחה, ואנחנו בעוד סרטון של אמונגס. הייתם בעוד הסרטון של אמונגס, אז אם עוד לא צפיתם, כמובן לכו לצפות, אז חברים, אני שואל לפרגן בלייק בסבב פעמון, ולא יודע מה החפירות, בואו נתחיל בסרטון. הלאה חברים, אני אחזור עליכם. איי חברים, אני לא האימפוסטר כאן. האמת שהאדום יש הכי הרבה מזל בלהיות אימפוסטר, אז בגלל זה לקחתי את הצבע האדום. זו המשימה הכי קלה שאתם יכולים כאילו לראות. פשוט עושה את זה. הלאה חברים. למה הוא עומד שם כמו איזה מטומטם? יש לי חושב שאני פשוט הולך להירצח פה. אוקיי. ומה? הלאה חברים. לפרגן בלייק, קדימה. מטרת לייקים לסרטון הזה, הרבה זמן לא נתתי לכם מטרת לייקים, אז המטרת לייקים לסרטון הזה היא 10 לייקים חברים. בואו נגיע ל10 לייקים בשביל עוד חלק שני של אמונגס, אז חברים אני אחסוך לכם את זה. טוב חברים, הסגול אף, זה לא היה הוא. אוקיי, זה עכשיו זה מפחיד, כי אם הוא אני לא בדיוק עכשיו מנצח. אוי לא, אני לא מאמין חברים, הגעתם עד לחלק הזה של הסרטון. אז כבר לפרגן בלייק כמובן. אז חברים, אני אחזור לכם במשחק הבא. אני מקווה שאני אצא מפה, אני מקווה. לא חברים, אני פשוט אין לי מזל באימפוסטר, אין לי. אתם יודעים איזה מבאס לשחק אמונגס, ובקושי לצאת האימפוסטר זה פוגע בי. איי חברים, תאמינו לי זה פוגע. אוקיי, אנחנו היינו פה. מי הייתם שם? החום והכחול והצהוב וזה לא היה, אני אומר את החום. בואו נעשה גם את זה. מאיפה עוד הזאת? עזבו לי כוח. טוב חברים, אני אחזור לכם את זה. טוב חברים, הירוק עף לו. כפי שאתם רואים. ביי ביי ירוק. טוב, בואו נראה אם זה היה הוא. לא. זה לא היה ירוק. אני אומר, שמעתי שזה הכחול. אוקיי. צריך להיזהר. איזה מאפן הלבן. זריז. הלבן. זה הלבן. אומייגאד, איזה נגר. הוא מעיף אותי, אני... אתם ראיתם את זה, כן? הוא יוצא עכשיו... לא, זה לא ילו, זה אתה. זה ילד רמאי. יצא רגע במקום של גופה. יצא רגע במקום של גופה. הוא רצח שם מישהו. אני בשוק. אף אחד לא עף. חברים, אני אומר לכם, זהו, אתם ראיתם את זה. עכשיו הלבן ירדוף אחריי, כי יש לו הוכחה עליי. ממני, סתכלו. חברים, תקשיבו איזה תסביך. יש שלום. מה אתה יכול לעשות לי? בוא נראה מה יקרה. אחי, אנחנו לבד פה.
תסתכלו, זה הלבן, זה כאילו, אשכרה הוא. זה אשכרה הלבן, חברים. זה לא הלבן. זה הכחול. אני פשוט לא מאמין לכם. אני אחסוך לכם את זה. טוב חברים, הרוצח פשוט יצא. אני אחזור אליכם. טוב חברים, אני מקווה שאני אצא עם פוסטר פשוט. ותסתכלו, זה המשחק השלישי שלנו בסרטון הזה. ופשוט, אני לא אצא עם פוסטר, אתם שמים לב? שמתם לב לזה? קל. חברים, פשוט בואו נעשה משימות שאתה לא עם פוסטר אין לך כל כך. What the fuck? אוקיי. What the fuck? טוב חבר'ה, אף אחד לא אהב כאן. What the fuck, הוא מת אשכרה רק על הוונט. זה היה ירוק חברים יקרים. טוב חברים, זה יהיה המשחק האחרון שלנו, מה שאני הולך לעשות פה, אז אני אחזור. טוב חברים, אני מקווה שאני אצא פה עם פוסטר. נו בבקשה, תן לי גם. אני בשוק. אז חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, כי כאן סוף הסרטון, ועד הסרטון הבא, יאללה, ביי.